לפי מקום השאלה של שאלה 23 שהיא הסוף, נבין שכנראה התשובה נמצאת בפסקה האחרונה. אז נלך לקרוא את הפסקה האחרונה ונחפש באמת מתוכה את התשובה. כיום ההתמקדות בבעיות בריאות הנפש והפסיכותרפיה באה על חשבון. אם נקרא את הפסקה ונמשיך לקראת סופה, מה אנחנו יכולים לראות? אומרנו. תהליך כזה של בריחה מן הבעיות האמיתיות שאנחנו צריכים להתמודד איתן עובר בשנים האחרונות גם על מקצוע העבודה הסוציאלית. במקום למקד את הפעילות המקצועית באספקת שירותים חברתיים קונקרטיים ללקוחות הזקוקים לשירותים האלה, במקום לסייע להם במידע על השירותים הקיימים, לייעץ להם כיצד להשתמש ולהיות פה לפני המוסד, במה אנחנו מתמקדים? בבריאות הנפש ופסיכותרפיה. כלומר, ההתמקדות באה על חשבון מה? 1. מיקוד פעילות מקצועית נמצא פה, 2. סיוע נמצא גם פה, ואי הייצוג גם כן נמצא פה, 3. ואנחנו יכולים לומר שכל התשובות מופיעות בתוך החלקים שמרקרנו פה. כולם רלוונטיים, כולם ההתמקדות בבריאות הנפש באה על חשבון הדברים האלה. מעולה, בואו נמשיך לשאול.